צהריים טובים, מכובדיי כולם, כמו שנהוג פה במנהג הבית הזה. אבל אני רוצה להתחיל בתודות. אדוני יושב ראש הכנסת, מבחינתי אחד מגיבורי הציונות בת זמננו. תודה לך, כמו שאמר פה, כן, אפשר. תודה לך, כמו שאמר פה, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, חברי דובדב, אברהם דובדבני. אני רוצה להודות גם על היום הנפלא הזה, על היום המשמעותי הזה, למנכ״ל הכנסת, חברי אלברט סחרוביץ', למירי יכין, מאגף טקסים ואירועים. כן, לא התבלבלתי, אני מתחיל בתודות. תהילה שעובדת איתכם גם, דוד צביאל ושאר הצוות כאן, ישר כוח לכם והרבה תודה על השגעונות ששיגענו אתכם בשבועות האחרונים. אורחים נכבדים, הרצל חלם על מדינה יהודית בארץ ישראל. אם היהודי המזוקן הזה לפני 122 שנה לא היה חולם, לא בטוח שהיינו פה היום. הוא חלם על המדינה הזאת נגד כולם, נגד הזרם. עבר ברכבות מכפר, מעיר, עם כרכרה, עם רכבת, והצליח לגייס כ-200 יהודים לבאזל, בעוד חודש בעזרת השם, זה 120 שנה. לא היה מובן מאליו, אפילו ההשקעה הכספית על זה הייתה מכספו, אומרים אפילו מהכסף של רעייתו. התייחסו אליו כשוטה הכפר. רוב העם התייחס אליו כעוזה, הם לא ידעו שהוא חוזה. אין ספק שהקונגרס הציוני הראשון בבאזל היה ההתכנסות היהודית הגדולה הראשונה לצורך השיבה לציון מאז חורבן בית שני. הרצל נתן את האות לתקווה. הוא פירש בעיניי את המושג התנערי מאף לבשי בגדי תפארתך. זהו בשבילי הקונגרס הציוני הראשון. ההתנערות מהגלות, החתירה לציון, תחיית השפה העברית, האמונה בצדקת הדרך. נמצאים איתנו כאן באולם הזה במדינת ישראל, עליה חלם הרצל, צאצאיהם של אלו שזכו בימיהם להיות צירים, חברי נשיאות וחברי הוועד הפועל מהקונגרס הציוני הראשון ואילך. נמצא פה גם חברי אבי איילון. אבי, איפה אתה? אבי שם. אבי, היושב כאן, הוא נינו של משה ברוק, שהשתתף בקונגרס הציוני הראשון. גיסו אברהם, מנחם מנדל אוסישקין ודוקטור ויקטור יעקובסון, שלושתם זכו להיות חלק מהקונגרס הציוני הראשון, וצאצאיהם, ברוך השם, חיים איתנו כאן היום. בארץ ישראל, במדינת היהודים. פשוט מדהים. הרצל בספרו מתכנן את החברה האידיאלית במדינה שתקום. בדמיונו הוא ארגן צורת חיים מפותחת ומתקדמת. אני מצטט. מחוץ לחומות של העיר העתיקה בירושלים, הוא ביקר פה הרי ב-1898, התמונה הייתה שונה לגמרי. כאן הוקמו רבעים חדשים, הותקנה רכבת חשמלית עירונית, מזכיר לכם משהו? נסללו רחובות, ניטו עצים, ניטלו מדשאות וגנים שהחיו את השכונות הצפופות ואת הסדרות, נוסדו מוסדות לימוד וחינוך, נבנו בנייני מסחר ובתי מגורים מפוארים, נפתחו מקומות בילוי. הרצל, אני רוצה לצטט מנהיג ציוני אחר ש... היה כציר בקונגרס הציוני האחרון שהרצל היה בו, בקונגרס הציוני השישי.
לאותו מנהיג ציוני זה היה הקונגרס הראשון. למנהיג קוראים זאב ז'בוטינסקי. אני מצטט. זה מה שהוא כותב אחרי הקונגרס. הרצל עשה עליי רושם ענקי. המילה אינה גוזמה. אין תיאור אחר שיתאים. ענקי. ואני לא בנקל אשתחווה לאישיות בכלל. מכל ניסיונות חיי, אינני זוכר אדם שעשה עליי רושם כלשהו, לא לפני הרצל ולא אחרי כן. רק פה התרגשתי. כי באמת, לפני בחיר הגורל אינני עומד. נביא ומנהיג בחסד עליון, שאף לטעות ולטעות כדי אחריו, ועד היום נדמה לי כי עוד מצלצל קולו באוזניי, כשהוא נשבע בפני כולם. אם אשכחך ירושלים, האמנתי לשבועתו. כולם האמינו. עד כאן זאב ז'בוטינסקי. כל הדברים הללו עלו בדמיונו של חולם. כיום אנחנו גאים להישיר מבט ולהתגאות על מדינה מפותחת, מתקדמת, בעלת צדק חברתי, מדינה יהודית ודמוקרטית, מדינה שלפחות בחלקה מקשימה את חלומו וחזונו של הרצל. זהו השלב הראשון, יש לנו עוד הרבה על מה לעבוד לקראת חברת המופת של הרצל. ואין ספק ששם הכל התחיל, בקונגרס הציוני בבאזל. בבאזל הוא ייסד את מדינת היהודים. ראשית צמיחת גאולתנו. קהל נכבד, תחלמו כמו שהרצל חלם. תחלמו ותגשימו חלומות. תודה רבה.